שלום לכל הצופים בבית, פרשת השבוע, פרשת נשא. הפרשה שלנו כוללת בתוכה את הברכה שאותה הכהנים מברכים את עם ישראל מדי יום. הכהנים נושאים את כפיהם כאשר הם עולים לדוכן ומברכים את עם ישראל, יברכך השם וישמרך, יאר השם פניו אליך ויחונקה, יישא השם פניו אליך וישם לך שלום. אומר הקדוש ברוך הוא, ושמו את שמי על בני ישראל, ואני אברכם. אומר המדרש, אמרו ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, לכהנים אתה מצווה שיברכו אותנו, אין אנו צריכים אלא לברכתך, ולהיותנו מתברכים מפיך. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אף על פי שאני מצווה לכהנים שיברכו אתכם, אני עומד ומברך אתכם. לכאורה לא ברור הדו-שיח הזה בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. מה זאת אומרת לברכתך אנו צריכים? וכי מה חשבנו? שהכהנים מברכים מעצמם? יש איזו ברכה שהיא לא מעט השם? הרי כל ברכה היא מאיתו יתברך. מה הקדוש ברוך הוא צריך לומר להם? אני המברך אתכם, והם אומרים לו, אנחנו רוצים את ברכתך, לא את ברכת הכהנים. מה פשר הדו-שיח הזה? אנחנו יודעים, הרבה פעמים יש מצב שבן אדם רוצה דבר מה. הרבה פעמים אנחנו שואפים לאיזשהו עניין, ואנחנו חושבים שאותו דבר הוא טוב. ואנחנו לא יודעים שלפעמים אותו דבר הוא דבר שלילי שיצא לנו ממנו רק רע. כשבן אדם מברך אותך, אז הוא לדוגמה מברך אותך באושר. או, אתה אומר, זה ברכה, זה באמת דבר טוב. מי אמר? יש אושר שאמור לו לאדם, לרעתו. יש עושר שיכול רק להזיק לו לאדם. אז בהכרח ברכה לעושר היא דבר טוב? אז רגע, נו, אז מהי ברכה לדבר טוב? האמת, אנחנו לא יודעים. מי כן יודע? רק בורא עולם. רק בורא עולם יודע האם הדבר הזה שהוא נותן לי הוא טוב לי או לא טוב לי. זה המשמעות של הדו-שיח בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא. הם באים לקדוש ברוך הוא ואומרים, ריבונו של עולם, אם הכהנים יברכו אותנו, אז הוא יברך אותי שיהיה לי עושר ויהיה לי ויהיה לי ויהיה לי כל דבר שהוא חושב שטוב לי. מי אמר שזה באמת יהיה טוב לי? אולי זה יהיה רק לנזק, לצרה. אומר הקדוש ברוך הוא, לא הכהן מברך אותך. הכהנים יאמרו בפיהם, יברכך השם. וישמרך. את הברכה יברך השם, כי השם יודע מהי הברכה בשבילך. השם יודע מה באמת טוב לך. ושמו את שמי על בני ישראל, אומר הקדוש ברוך הוא, ואני אברכם, כי אני באמת יודע מהי ברכה. אני באמת יודע מה יועיל לך. אני באמת יודע מה טוב לך. ואני אברכם. אל תדאג, לא הכהן יברך אותך ברכה שהוא חושב שהיא ברכה. אני אברך אותך, ואז זה בוודאות ברכה. גם אם לכאורה נראה שזה לא טוב, אבל אומר השם, אני יודע מהי הברכה בשבילך, אני יודע מה הטוב ביותר בשביל האדם. הגמרא מספרת על רבי יצחק בן אלישיב. רבי יצחק בן אלישיב היה לו תלמיד, שאותו תלמיד ברבות הימים התחתן והקים בית, משפחה, נפלא מאוד. יום אחד מגיע תלמיד לשיעורו של הרב, רבי יצחק אלישיב, והנה הרב שם לב שעננה של תוגה על פניו. אחרי השיעור הרב שואל אותו, תגיד לי מה קרה, אני רואה שמשהו מעיק עליך, משהו מעיב על פניך. אמר לו אותו תלמיד, כן. אמר לרב, את האמת, המשפחה של אשתי הם אנשים אלימים, הם אנשים קשים. הם מתערבים לנו בחיים, הם רוצים לקבוע לנו מה נעשה, מה נאכל, איך נחיה, במה נעבוד. קשה מאוד איתם. אומר לו הרב, אני יכול לעזור לך במשהו? אומר לו התלמיד, כן. אני יודע שלרב יש כוח ברכה עצום ואדיר. אני מבקש שהרב יברך אותם במרכאות, שיהיו עניים. הם מתנהגים כך כי הם בעלי ממון, וזה נותן להם גאווה, והם חושבים שיכולים להחליט לנו מה לעשות. אבל אם הם יהיו עניים, זה קצת ישפיל אותם, הם לא יתנהגו בצורה הזאת. אומר לו הרב, אז שיהיו עניים. מספרת הגמרא, חלפה תקופה, והנה עוד פעם, אותו תלמיד של רבי יצחק בן אלישיב, קראו לו רבי מני, עוד פעם מגיע לשיעור, עוד פעם הרב שם לב שפניו נפולות. שואל אותו הרב, קרה דבר מה?
מה, הברכה לא עזרה? אומר לו התלמיד, מה אומר לרב? הברכה עזרה מעל ומעבר, הן יהיו עניים מרודים. אומר לו, נו, אז מה עכשיו לא בסדר? אומר לו, רבי מני, תראה הרב, היום הם גם דורשים ממני לפרנס אותם, אז נהיה עוד הרבה יותר גרוע. אומר לו הרב, אז מה אתה רוצה עכשיו? אומר לו רבי מני, אז כבר הרב יברך אותם שיחזרו להיות עשירים, זה כבר היה הרבה יותר טוב. הרב אמר, אז שיתעשרו, וחזרו להיות עשירים. חולפת תקופה, והנה עוד פעם מגיע אותו רבי מני לבית מדרשו של רבי יצחק בן אלישיב, ועוד פעם הרב שם לב שעננה של תוגה על פניו. שואל אותו הרב, מה עכשיו? אומר לו התלמיד, תראה הרב, מה אגיד לכבוד הרב? לא נעים לי לדבר על זה, אבל נו, אשתי מבחינה חיצונית לא כל כך מקובלת עליי. הרב מבין. אומר לו הרב, מה שמה? אומר לו התלמיד, חנה. אמר הרב, תתייפי חנה. התלמיד חוזר הביתה, הוא לא מאמין, הוא לא מזהה את אשתו. מסתבל. טוב, חולפת תקופה, ועוד פעם, רבי מני מגיע לשיעורו של רבי יצחק בן אלישיב, ועוד פעם פניו נפולות. שואל אותו הרב, מה קרה עכשיו? אומר לו התלמיד, מה אומר לרב? בשורות לא כל כך טובות. אומר לו, הברכה לא עזרה? אומר לו התלמיד, לא, מעל ומעבר עזרה הברכה. אומר לו הרב, נו, אז מה הבעיה? אומר לו רבי מני, תראה רבי, עד היום הייתי מגיע הביתה, הבית מסודר, נקי, אשתי מקבלת את פניי בשמחה, ארוחת צהריים ארוחה ומוכנה. אומר לו, היום אני מגיע, היא כל היום מול הרעים, מתאפרת. מי אני בשבילה? היא כבר לא מסתכלת עליי. אומר לו הרב, נו, אז מה אתה רוצה? היופי הזה, זה מה שהרס אותה, כבר היה עדיף המצב הקודם. אמר לו הרב, מה שמה? אמר לו חנה. אמר הרב, תחזור חנה לשחרוריתה. וחזרה חנה ליופיה הטבעי, ליופיה הקודם. טוב, ספר את הגמרא, היו שם שני תלמידים של רבי יצחק בן אלישיב, והם ראו איזה הבלים ביקש התלמיד הקודם. אנחנו נבקש דברים חשובים. הם באו לרב ואומרים לו, הרב, אנחנו רוצים שהרב יברך אותנו. ובמה? בחוכמה להבין את התורה הקדושה. בחוכמה להעמיק בדברי חז"ל. זה ברכה ראויה. אומר להם רבי יצחק בן אלישיב, עימי הייתה ושילחתיה. כוח הברכה היה איתי, כוח אדיר, אבל ויתרתי עליו, שילחתי אותו ברצון ממני. אני מוותר על המעלה הזאת. איך אפשר לוותר על כוח כל כך עצום? איך שאתה מדבר זה מתקיים? אומר להם רבי יצחק בן אלישיב, ויתרתי על הכוח הזה. למה בעצם? מבין השורות אנחנו מבינים. אומר רבי יצחק בן אלישיב, אני חשבתי שלבן אדם יש בעיה, תן לו ברכה, תשנה את המצב לטוב, הנה, הכל יסתדר. פתרתי לו את הבעיה, אמרתי שיהיו עניים, ועצם זה שהם יהיו עניים נהיה גרוע יותר. אמרתי שתתייפה, ועצם זה שהתייפתה נהיה גרוע יותר. אתה חושב שאתה יודע מה טוב לו לאדם? אולי תן לבורא עולם לנהל את עולמו, הוא יודע יותר טוב? אומר רבי יצחק בן אלישיב, אין טעם. אין טעם לנסות לשנות את המציאות. השם יודע מה טוב לך. השם יודע איפה נמצאת הברכה. ואם השם יצר את המציאות הזאת כך, אז זאת המציאות הטובה ביותר. אל תחשוב שאתה מבין יותר טוב ממנו. פעם בא יהודי לחפץ חיים, החפץ חיים שאל אותו, נו, מה נשמע? הוא אומר, מה אומר לרב, יכל להיות יותר טוב. אומר לו הרב, מי אמר? אולי יכול להיות יותר גרוע, אולי מה שיש לך זה הכי טוב בשבילך, ואם היה מצב אחר זה היה יותר גרוע לך, מאיכן אתה יודע שיכול להיות יותר טוב? מה שהקדוש ברוך הוא נותן זה הטוב ביותר. לחשוב שיכול להיות יותר טוב, לחשוב שאם היה אחרת היה מוצלח יותר, כך גם חשב רבי מני, והוא ראה שאחרת זה רק יותר גרוע. אל תהיה בטוח שאתה מבין מה טוב לו לאדם. הקדוש ברוך הוא יודע מה באמת טוב לו לאדם. והשם נותן לאדם את הטוב ביותר בשבילו. יברכך השם. השם הוא זה שיברך אותך. כי השם יודע מה טוב לך. הרבה פעמים בן אדם מחפש משרה. והוא מתפלל. אומר החפץ חיים, בן אדם רוצה להתקבל למקום עבודה, והוא עומד ובוקע רקיעים, ריבונו של עולם, תעזור לי לקבל את המשרה הזאת, תעזור לי לקבל את העבודה הזאת, תעזור לי להתקבל לחברה הזאת. והוא טועה. הוא טועה כיוון שיכול להיות מאוד שהקדוש ברוך הוא יאתר לתפילותיו, ויכול להיות מאוד שמקום העבודה הזה, זה לא המקום המומלץ בשבילו,
אבל כיוון שהתפללת, אז נתנו לך. ואז יצא לו מזה רק נזק. אז איך צריך להתפלל? אומר החפץ חיים, תתפלל ריבונו של עולם. תסדר לי את מקום העבודה הטוב ביותר בשבילי. תדאג לי לפרנסה הטובה ביותר בשבילי. מה היא? אני לא מתערב בתוכניות של בורא עולם. אתה יודע, ריבונו של עולם. מה שאתה חושב שטוב ביותר בשבילי, תדאג לי. אני לא יודע מה טוב בשבילי. אבל לקבוע משהו? מי אמר לך שזה מה שטוב בשבילך? אל תעסק תפילתך כבר אל התחנונים. מסבירים בדרך צחות, מה זה אל תעש תפילתך קבע אל התחנונים? אל תקבע לבורא עולם, את זה אני רוצה. אלא תתחנן, ריבונו של עולם, תן לי מה שטוב לי. אל תקבע לבורא עולם מה לתת לך. תתפלל שהשם ייתן לך משהו שהוא יודע שטוב לך. בן אדם רוצה להתחתן, מישהי מצא חן בעיניו, מישהו מצא חן בעיניה, ואז הוא מתפלל, ריבונו של עולם, שהיא תסכים. ריבונו של עולם, שהשידוך הזה יצא לפועל. ריבונו של עולם, שאני אתחתן עם פלונית. מי אמר לך שזה הזיווג שלך? מי אמר לך שזה מה שקבעו לך משמיים? מי אמר לך שזה הבן זוג שלך? יכול להיות שאת תקבלי אותו, כי התפללת חזק מאוד. והשם ייתן לך את מה שהתפללת. הוא ימלא את רצונך, אפילו שזה לא בהכרח טוב לך. אלא, מה צריך לעשות? ריבונו של עולם, תן לי זיווג הגון. מי, מה, אני לא יודע. אתה בטח יודע יותר טוב ממני. מה טוב בשבילי? אני לא יודע. את מה שטוב ביותר בשבילי, ריבונו של עולם, תזמן לי. ואני בטוח שאתה יודע מה טוב בשבילי. אבל לחשוב שאני יכול לתכנן לבורא עולם, לפעמים יכול לצאת מזה רק נזק. פעם היה איזה יהודי שהמצב הכלכלי שלו היה בחירה. והיהודי הזה החליט לפנות לאדמור שלו, לבקש ממנו ברכה, וגם באותה הזדמנות לשאול אותו שאלה. תראה רבה, יש לי אח, אח עשיר, ואני יודע שאם אני אפנה אליו ואבקש ממנו, הוא יעזור לי, יתמוך בי, הוא יחזיק אותי, ובאמת אני אוכל להתקיים כראוי. יש לו הרבה כסף. מה הרב אומר? שמע את זה האדמור ואמר לו, אני לא ממליץ לך, אני לא חושב שכדאי. מאוד התפלא, אבל אם ככה האדמור אמר, אז חוזרים הביתה. חזר הביתה, המצב הכלכלי הלך ונהיה יותר בחירה, ואשתו עוד פעם, נו, אולי תלך לרב, אולי בכל אופן תאמר לרב. הלך פעם שנייה. הרב אמר לו, תשמע, אני לדעתי לא כדאי לך, לא טוב לך, אבל תעשה מה שאתה חושב. טוב, חזר הביתה, אמר לה, הרב אמר שלא כדאי. המצב יידרדר עוד יותר, ואשתו אמרה לו, נו, הגיעו מים עד נפש. אולי הרב חושב שהוא לא ייתן לך בלב חפץ. אולי הרב חושב ש... הוא פונה עוד פעם לרב. אומר לו, תראה כבוד הרב, האדם הזה, האח שלי, הוא אדם טוב, הוא אדם שייתן לי בנפש חפצה, אין לרב מה לי... אמר לו, הרב, אני אמרתי לך, לא כדאי לך, אתה רוצה ללכת, תלך, אבל לדעתי לא כדאי לך. טוב, הוא כבר לא יכל לעמוד במסכת הלחצים מבית, והוא ניגש לאחיו וביקש ממנו, ובאמת, כמו שהוא חשב, האח עזר ונתן והשפיע לו מעל ומעבר. ברוך השם, חיים נפלאים. 3 חודשים. לאחר 3 חודשים נפל למשכב, הגיע למצב של כבר לפני המוות, ברגעים האחרונים. אחרי הרבה התלבטויות, מתוך אי נעימות מאוד גדולה, הוא שלח את אחד הקרובים, קודם כל לבקש סליחה מהאדמור, שהוא לא שמע לעצתו, ודבר שני, לבקש ממנו ברכה, שהרב יברך אותו, שיחלים ממחלתו. הגיע השליח לאדמור, והוא מספר לו את הסיפור של אותו אדם, והאדמור שמע את זה, והתחיל להאנח, אוי, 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 למה הוא לא שמע? למה הוא לא הקשיב? למה הוא לא שמע מה שאמרתי לו? אומר לו האדמור, תראה, על היהודי הזה נגזרה מיטה. נגזר עליו מיטה משמיים. אבל אני חשוב כמת. אמרו בשמיים, במקום מיטה, נבדל לו את זה בעניות. שיהיה אני גדול, זה כמו מיטה. ואז הוא יוכל להמשיך להתקיים כאן בעולם. אבל היהודי הזה לא רצה את מה שקבעו לו משמיים. הוא חשב, אני יכול להיות עשיר, למה להיות אני? אני יכול להתפרנס בכבוד, למה להתפרנס מתוך עניות ודוחק? הוא בא לשאול אותי, אמרתי לו, לא כדאי לך, זה לא טוב לך. הוא לא שמע לי, ואז הוא הלך ועשה מה שעשה. ואז אמרו בשמיים, נו, אם אין לו עניות חלף המיטה, אז צריך להביא עליו את המיטה, זה מה שנגזר עליו, זה הדין שלו בשמיים. אמר לו הרב, מה אני יכול לעשות? כבר מאוחר מדי, אני כבר לא יכול לשנות את המצב. אנחנו מבינים,
אתה חושב שאתה יודע מה טוב. אתה בטוח שאתה מתכנן לקדוש ברוך הוא את סדר היום. אומר הקדוש ברוך הוא, אני יודע מה טוב לך. תשאיר לי, אני מתכנן לך את הדבר הטוב ביותר בשבילך. אל תהיה בטוח שהתוכניות שלך יותר טובות. רוב הסיכויים שאותו דבר שאתה בטוח שיעניק לך עושר, שיעניק לך ברכה, שייתן לך שפע, יכול לגרום לך רק לצרות. אז לא לבקש, תבקש. מה תבקש, ריבונו של עולם? מלא משאלות ליבי לטובה. רק לטובה. אתה יודע שאני לא יודע מה לבקש. אז אם ריבונו של עולם ביקשתי משהו שהוא לא לגמרי טוב בשבילי, אני מתחנן ריבונו של עולם, אל תיתן לי אותו. אל תיתן לי אם ביקשתי משהו לא טוב בשבילי. מלא את משאלות ליבי רק שהם לטובה. אם זה לא לטובה, אני פשוט לא מעוניין. אני מוותר. אני רוצה רק לטובה. ואתה ריבונו של עולם יודע מה טוב בשבילי. אז תן לי באמת רק מה שטוב בשבילי. מסופר לרב פינקוס שפעם אחת, כך הוא סיפר בעצמו, שפעם אחת הוא התבקש מאיזה חבר לעשות לו טובה. הרב פינקוס, כידוע, היה אדם שהתפילה היה אחד מהיסודות החשובים ביותר בחייו. הוא הרבה לדבר על עניין התפילה, הוא הרבה לעסוק בתפילה, והוא פעם העיד על עצמו שדבר שהוא התפלל עליו מכל ליבו, מעולם לא שב ריקם. תמיד הקדוש ברוך הוא מילא שאלתו. אבל הוא אומר, צריך גם מאוד להיזהר עם זה. צריך מאוד להיזהר עם זה. התורה אומרת, בחרבי ובקשתי, אומר התרגום, בצלותי ובבעותי. זה כמו חץ שאתה יורה, לפעמים החץ יפגע כי התפללת, אבל לפעמים יכול לצאת מזה רק נזק. סיפר הרב פינקוס פעם אחת, חבר אחד ממזקי הרבים בערי הדרום, ביקש ממני טובה. היות והגעתי לקפריסין, הוא ביקש ממני האם אני אוכל לעשות לו טובה ולשחרר איזשהו רכב מהמכס בקפריסין. רכב שלו. טוב, הגעתי לשם ונכנסתי למכס, ואז אני שם לב שהמסמך שאיתו אני אמור לשחרר את הרכב, המסמך לא נמצא עליי. שוד ושבר. מה עושים? ואז עמדתי והתפללתי, ריבונו של עולם, תעזור לי. ריבונו של עולם, יש פה מצווה לעזור לי יהודי. אנא, ריבונו של עולם, תעזור לי שאני אמצא פתרון לבעיה הזאת. ואז נצנץ במוחי רעיון, שלפתי מסמך כתוב אנגלית מתוך הכיס, הגשתי לפקיד, הפקיד לא ידע לקרוא אנגלית, הוא שואל אותי מה זה, אמרתי לו תקרא. הוא בהה במסמך מבלי להבין, לא היה לו נעים להודות שהוא לא מבין מה כתוב שם, והוא פשוט שחרר לי את הרכב. המסמך היה מסמך סתמי, מבלי שום משמעות בכלל לנושא הרכב, אבל זה עבד. הרכב שוחרר, והחבר שלי קיבל כבר אחרי שבוע את הרכב, והנה, ברוך השם, סייעתי ליהודי. לאחר שבוע נוסף, הוא עשה תאונת דרכים ונהרג. הנה, חשבת שהתפילה שלך תעזור. אם עוצרים אותך משמיים, אל תיכנס בקירות בנויים. אל תיכנס ואין כניסה. אם משמיים אומרים לך לא, אז תרים ידיים ותגיד, ריבונו של עולם, מקבל את רצונך. ריבונו של עולם, אני מקבל את גזירת שמיים. אל תחליט שיכול להיות יותר טוב אם תעשה אחרת. לפעמים זה יכול רק להזיק לך. לפעמים זה יכול לגרום לך לצער, זה יכול לגרום לעוגמת נפש, אתה מבקש על משהו שלא טוב לך. אומר הקדוש ברוך הוא, ואני אברכם. תשאיר את הברכה לבורא עולם. אל תחשוב שהכהן יברך אותך, ואז תגיד, הנה הכהן ברך אותי משהו לא טוב לי. לא, לא, לא. הברכה היא ממני. אני אברכם, אני עומד מאחורי הברכה. רק דברים טובים יש בברכה שבאה מאיתו יתברך. פעם בא יהודי לחפץ חיים ואומר לו, רבי, אני התפללתי חזק, חזק, חזק שהקדוש ברוך הוא יעזור לי ואני אזכה בעשירות. המצב הכלכלי שלי היה גרוע, התפללתי מאוד וברוך השם זכיתי. נהייתי עשיר גדול, אבל אחרי תקופה איבדתי את כל הכסף באיזשהו עסק רע. ואז הוא בא לבכות לחפץ חיים, שהמצב שלו נהיה גרוע שבעתיים, עוד יותר מאשר כאשר הוא חי בדוחק, עוד לפני שהוא העשיר. שומע את זה החפץ חיים ואומר לו, מה אני יכול לעזור לך? אומר לו, אתה יודע, כתוב בספר חסד לאלפים, שלפעמים בן אדם מתחנן לאושר. מה עושים משמיים? הרי משמיים נקבע כמה אדם ירוויח בכל יום. אוספים את כל הכסף שהוא אמור להרוויח, במשך חודשים רבים הלאה, ונותנים לו את הכל בבת אחת. התפללת לאושר, מה, אני אצר לך משהו חדש? נותנים לך את מה שמגיע לך, אבל מאיפה? כל מה שאתה אמור להרוויח בעתיד, נותנים לך את זה בבת אחת.
אומר לו, ככה עשו איתך. ועכשיו הגעת למצב שממש אין לך מה לאכול. כי את כל מה שנתנו לך בבת אחת, הרי איבדת. וכעת, מה לעשות? אין, לא נקצב לך עוד פרנסה לחודשים הבאים. נו, אז חשבת שטוב להתפלל בעד עושר? הנה, קיבלת את הכל בבת אחת, איבדת את הכל בעסק רע, נשארת עם הלשון בחוץ. אז מה צריך להתפלל? ריבונו של עולם, מה שאתה חושב שטוב לי, תיתן לי. אני מתפלל שתיתן לי פרנסה ברווח ולא בצמצום. איך לעשות את זה? אתה, ריבונו של עולם, כבר תדאג לעשות את זה בדרך הטובה ביותר בשבילי. אתה תשפיע עליי ברכה והצלחה, איך שאתה, ריבונו של עולם, רואה את הדברים. וגם אם ביקשתי משהו לא הגון, אנא, ריבונו של עולם, תמחק את זה. אל תיתן לי בקשות לא הגונות שלי. אם אני מבקש דברים לא ראויים, ריבונו של עולם, אל תקבל אותם. רק מה שאתה חושב שטוב בשבילי. ושמו את שמי על בני ישראל, אומר הקדוש ברוך הוא, ואני אברכם. זו הברכה הטובה ביותר לאדם. אני מאוד מודה לכם על ההקשבה. המשך צפייה מהנה.